שלום רב, שמי אדם רויטר, אני מנכ"ל חברת חיסונים פיננסיים, חברת ניהול הסיכונים הפיננסיים הגדולה בישראל. בסרטים הקודמים דיברנו על הניצול המלא של רוב מנועי הצמיחה של כדור הארץ ועל הזדקנות אוכלוסיית ה-OECD. אתם מוזמנים לחזור אחורה ולראות את זה. הפעם אני הולך לדבר על הצרות החדשות של היבשת הישנה, וזה נושא אחד מתוך מה שאנחנו מגדירים כששת הצרות הגדולות של כדור הארץ כיום. היבשת הישנה משמע אירופה, אנחנו הולכים לדבר על אירופה ועל הבעיות, אנחנו כולם יודעים על הבעיות הכלכליות שיש באירופה, אבל יש עוד סדרה גדולה של בעיות שאולי לא כולם מודעים לה. אם אנחנו מסתכלים על נתוני המפתח הנוכחיים, אנחנו מדברים על שיעור צמיחה שהשנה היה סביר, 1.5%, 1.6%, אבל בשנים קודמות היה נמוך. אנחנו מדברים על שיעורי אבטלה מאוד גבוהים ביחס למה שאירופה הייתה רגילה. שיעורי אבטלה בשיעור של 11% הם מאוד גבוהים ביחס למה שהיה באירופה בעבר. מצד שני, שיעור אינפלציה אפסי ולכן ריבית גם אפסית. יש להם עודף בחשבון השוטף, אבל יחס החוב לתוצר שלהם הוא מאוד גבוה ביחס לעבר ומאוד גבוה בכלל, 92% בממוצע במדינות אירופה. זה יחס חוב תוצר גבוה ובעייתי בפני עצמו. אם אנחנו מסתכלים היסטורית, אז על אף השיפור שהיה בשנת 2015, אז אתם יכולים לראות כאן שבמצטבר באגרגט, למשל בשבע השנים האחרונות, מאז משבר 2008 או קצת אחריו, אירופה כמעט ולא צמחה. אם היא צמחה במצטבר בשיעור של 1%, זה כלום, זה אפס, זה כאילו היא לא עשתה שום דבר. למעשה, האירופאים נמצאים במצב שבו הם עומדים במקום, וזו בעיה מאוד קשה מבחינתם. יש לנו בעיה שקשורה בייצוא האירופאי. אמנם האירו בשנתיים האחרונות מאוד נחלש, וזה בהחלט משפר את היכולת שלהם להשיג תנאי סחר הרבה יותר טובים מאשר בעבר. מצד שני, אם אנחנו מסתכלים על שוקי היעד שלהם, ודאי בשווקים המתעוררים, אז הם נפגעו, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, וזה יוצר מבחינת האירופאים בעיה בייצוא במקטע הזה. למעשה, חלק מהבעיות של האיחוד האירופי, של אירופה, קשורות לירידה בשיעור הילדים שנולדים כל שנה. לפני 50 שנה נולדו כ7.5 מיליון ילדים, לפני 30 שנה 60. היום האירופאים שמהווים יש כ510 מיליון אירופאים, הם יולדים רק כ5 מיליון ילדים בשנה בלבד. דיברנו בסרטון הקודם על הבעיות הדמוגרפיות האלה, אבל כאמור חשוב להציג את זה שוב. הבעיה המרכזית שכולם מדברים עליה היום, והיא בעיה ללא ספק קשה מאוד, זה כל הנושא של גל הפליטים והשלכותיו. אלה נושאים מאוד מורכבים, נושאים שהולכים ללוות אותנו בשנים הקרובות. שוב, אלה דברים שאנחנו גם נטפל בהם גם באחד הסרטונים הבאים, אבל אני כבר כאן רוצה לדבר על ההשפעות שיש לגל הפליטים לדעתנו, לדעת חיסונים פיננסיים. בטווח הקצר, דרך אגב, ההשפעה היא יותר חיובית. אנחנו מדברים על עידוד הצמיחה במדינות השונות, בגלל שהממשלות למעשה הולכות להגדיל תקציבים כדי לצורכי שירותים סוציאליים, לצורך בנייה של מחסות, למרכזי שיקום וכן הלאה, להגדיל את מספר הכיתות כדי שלתלמידים הפליטים יהיה איפה ללמוד. המהגרים האלה גם חייבים לגור במקום מסוים, חייבים למצוא עבודה, הם צריכים למצוא השכלה, יש להם צריכה, הם צריכים לאכול, ולכן יהיו ביקושים מסוימים לשירותים וענפים במשקים האירופאים, וכמו כן הם גם נותנים ידיים זולות, והידיים הזולות האלה מאפשרות למעשה להגדיל את הרווחיות בענפים בסיסיים באירופה. מצד שני, אם אנחנו מדברים על השפעות שליליות, אז בטווח הארוך דווקא אנחנו מדברים בעיקר על השפעות שליליות. כי יהיה עומס מתמיד להערכתנו על תקציבים סוציאליים וביטחוניים. יש על זה, על התקציבים הסוציאליים, העומס הזה, יש על זה מחקרים, יש מחקר אוסטרלי, מחקר קנדי, מחקר אנגלי. יש סדרה של מחקרים שמראים שקיימים עומסים על התקציבים הסוציאליים שהולכים להימשך עד 15 שנה מרגע בואם של הפליטים. העומס על התקציבים הביטחוניים הוא ברור, כי מדובר באוכלוסייה שחלקים מסוימים ממנה עלולים להיות בעייתיים מבחינת האירופאים, כי מדובר על מוסלמים.
אנחנו בכל מקרה מדברים על ירידה בתוצר לנפש, כי אם האוכלוסייה הזאת מתחילה לעבוד או לא עובדת והיא מייצרת מעט מאוד, אז סטטיסטית פשוט תהיה ירידה בתוצר. מניסיון העבר וממה שקורה היום באירופה יהיה גידול בכלכלה השחורה שם, כי חלקם לא ירצו לשלם מיסים, חלקם יעלימו הכנסות, והרבה יותר ממה שמקובל באירופה היום. ובכלל, באופן כללי, אנחנו מדברים על פערים חברתיים, פערים תרבותיים, שזה החל מחוסר הזדהות עם המדינה, פערי השכלה, אנחנו מדברים על הנושא של מוסר העבודה, שהוא שונה ממה שקיים היום באירופה, ודאי בגרמניה, וגם על שינויים פוליטיים בפני עצמם. אני רוצה להציג כרגע בפניכם מחקר השוואתי שערכתי, שעוסק בכלכלה היפנית. ביחס לכלכלה האירופאית. מה שקרה ביפן הוא מאוד מעניין, כי למעשה המשק היפני כבר לא צומח מזה 20 וכמה שנים. וסקרן אותי מאוד לראות מה היו התהליכים שעברו על היפנים, ולראות עד כמה מה שקורה באירופה דומה למה שקרה ביפן. למעשה, היפנים, אני חייב לומר, מעולם לא ציפו שהם יפסיקו לצמוח. הם חשבו שהקצבים, קצבי הצמיחה הנאים ביותר שהיו להם בשנות ה-70 וה-80 של המאה הקודמת, ימשיכו גם הלאה, והכל יהיה בסדר קפיטן, כמו שנאמר. אבל אם אתם רואים, ניתן לראות בעצם מתוך הגרף הזה, שבאופן מצטבר, היפנים למעשה כבר 20 שנה עם צמיחה מאוד נמוכה, מזה 20 ומשהו שנים היפנים צמחו בסך הכל ב8%. מה שסין עשתה עד לאחרונה בשנה, היפנים ב20 ומשהו שנים עשו. אנחנו מדברים על צמיחה ממוצעת של 4 פרומיל בשנה למשק היפני, וזה שום דבר. כאן ניתן לראות טבלה שבעצם מנסה לבצע השוואה מאוד מתודית ופשוטה בין יפן לבין אירופה. אני התחלתי כמובן, כפי שאולי כבר הבנתם מהסרטון הקודם, בגיל החציוני, בנתונים דמוגרפיים. הגיל החציוני ביפן הוא 48, זאת אומרת זו אוכלוסייה מאוד מבוגרת באופן יחסי, למעשה זו האוכלוסייה הכי מבוגרת בעולם ביפן. הגיל של החציוני באירופה הוא לא כל כך רחוק מזה, הוא 44, גרמניה עם גיל חציוני של 47, צרפת עם 42 וכן הלאה. לכן לא פלא אולי שיש ירידה בשיעור גילאי 20 עד 34, כמו שהדגשתי וציינתי בסרטון הקודם, שזה פרמטר סופר חשוב. וב-15 השנים הקרובות האוכלוסייה הזאת, הקבוצה הזאת, המשקל שלה הולך לרדת ביפן ב-19% ובאירופה ב-14%. ולכן התקיים תהליך יציאה נטו מכוח העבודה, וכאמור, כפי שציינו, יש ירידה בשיעור הילודה, גם ביפן וגם באירופה. עוד נקודת השוואה שערכתי היה הנושא של גמישות בשוק העבודה. אפשר לומר שאם גמישות שוק העבודה ביפן היא עוד בינונית, הרי גמישות שוק העבודה באירופה היא נמוכה. בשני המשקים יש איגודי עובדים חזקים שמגינים על העובדים ולכן מקשים על הגמישות ועל הפלקסביליות של המשקים. יש תרבות פנאי מאוד מפותחת בשני העולמות האלה, שבעצם מקטינה את הרצון לעבוד קשה, מה שלא קיים למשל בארצות הברית, אנשים אוהבים ורוצים לעבוד קשה, וגם בישראל אנשים מוכנים לעבוד קשה לצורך העניין. לא קיים למעשה, האירופאים פחות מעוניינים לעבוד קשה. עידוד יזמות הייטק, אותם שיפורים טכנולוגיים שיכולים לעזור לצמיחה, כפי שהראיתי בסרטון הראשון. באירופה היזמות ההייטקית היא אפסית, וביפן היא נחשבת נמוכה. ועוד פרמטר שהוא מאוד חשוב, גם כן, זה הנושא של עצמאות אנרגטית, גם דברים שנגעתי בהם קצת ואני אגע בהם עוד בהמשך בסרטון הבא. באירופה אין למעשה עצמאות אנרגטית וכנ"ל לא יפן. אלה עדיין הדברים שההשוואה בין האירופאים ליפנים מראה את אותן נקודות פחות או יותר. אבל אם זה לא מספיק, ואם זה לא מייצר לנו פחדים לגבי מה שיכול לקרות באירופה בעתיד, בדיוק כמו שקרה ביפן, אז יש לנו עוד נקודות, עוד בעיות נוספות שקיימות באירופה ולא קיימות ביפן. באירופה יש את אותם גלי הגירה אינסופיים ממדינות עולם שלישי שמעמיסים על השירותים הסוציאליים. יפן לעומת זאת היא מדינת אי סגורה ואין אליה בכלל הגירה.
חלק גדל והולך לכן מהמצטרפים למעגל העבודה הם חסרי כישורים והשכלה, בעיקר מוסלמים. זה קיים באירופה, זה לא קיים ביפן כאמור. באירופה יש סקטור ממשלתי מאוד גדול, מה שלא קיים ביפן, ומה שעוד תופעה תרבותית מאוד מעניינת, היא חזקה מאוד בעיקר בצרפת ובאיטליה, אבל היא בכלל תופעה אירופאית שצעירים מעדיפים לעבוד בסקטור הממשלתי, כי זה סקטור בטוח ויציב. ביפן, לעומת זאת, העדפה היא בפירוש לעבודה בסקטור פרטי. ואז התשובה להאם אירופה הולכת בדרך של יפן, אנחנו בחיסונים פיננסיים חושבים שכנראה שכן. אם הבעיות הכלכליות היו נותרות באירופה, ניחא, זה לא נחמד, זה לא נעים, אבל זה המצב. הבעיה היא שכיוון שאנחנו בעולם של סחר חופשי, בעולם שכל כלכלה משפיעה על האחרת, אז השאלה המתבקשת זה האם כלכלות אחרות תיפגענה. ובעקבות התמונה הקודרת שאנחנו צופים לאירופה, התמונה שהייתה די קודרת עד כה, והתמונה שכנראה תמשיך להיות קודרת, האם זה ישפיע על כלכלות אחרות? אז לצערי התשובה היא כן. ניתן לראות מהגרף הבא השוואה שביצענו בחיסונים פיננסיים לגבי שיעורי הצמיחה שהיו ב-20 השנים האחרונות באירופה ובארצות הברית, השינויים בשיעורי הצמיחה. ולמעשה אנחנו רואים מתאם מאוד גבוה בשיעור של 77% בין השינויים בשתי הכלכלות האלה, ולמעשה מה שניתן להבין מכאן זה שאם האירופאים יצמחו פחות, לא יעזור שום דבר, גם ארצות הברית תצמח פחות. אנחנו לא יכולים להיות במצב עולם שאירופה תפסיק לצמוח וארצות הברית תתנתק ותעשה, ומבחינת המשק שלה מה שהיא רוצה, זה פשוט לא יעבוד, וכמובן שזו בעיה לא פשוטה. מכאן המסקנות שלנו בחיסונים פיננסיים, שאנחנו רואים אותם ברמת ביטחון גבוהה. אנחנו מניחים שהצמיחה באירופה תהיה מועטה מאוד אם בכלל. אנחנו חושבים שימשך עומס על תקציבים סוציאליים, והם ייאלצו גם בעקבות זה לבצע העלאות מיסים. תהיה עלייה בתקציבים לשירותי ביטחון פנים, כי המוסלמים יעשו שם צרות. מחירי הנדל"ן ירדו בדיוק כמו שהם ירדו ביפן. אולי בערים המרכזיות, כמו שציינו בסרטון קודם, בערים המרכזיות מחירי הנדל"ן יישארו כפי שהם, אולי אף יעלו, אבל בכל הפריפריה האירופאית אנחנו משוכנעים שמחירי הנדל"ן בעתיד ירדו. החוב הפנימי ביחס לתוצר אצלם גם יגדל, כמו שקרה ביפן, ותהיה ירידה בתוצר לנפש בגלל הפליטים, וזו איזושהי תוצאה שהיא בלתי נמנעת. תודה רבה.